טוב, תקשיבו, רציתי לדבר איתכם על משהו מאוד מאוד חשוב. זה בעניין האינסטגרם. אם אתם לא עוקבים אחריי באינסטגרם, אתם מפסידים המון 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 תוכן. וגם כנראה את רוב ההגרלות אני אכריז באינסטגרם, אז חבל שתפספסו את ההכרזות, ואת ההגרלות, ואת התוכן, ואת כל השטויות שאני עושה. אבל היום יש לנו סקירה שהמון ממכם חיכו לה. אז בלי לאכול יותר מדי את הראש, אינטרו, ומתחילים. מה קורה אנשים? כאן דוקטור צ'אן, והיום, אנחנו נדבר על Native Instrument Complete Control M32. אז המון מכם ביקשו סקירה על ה-M32 של Native Instrument, ומה, אני יכול לסרב לכם? לא יכול לסרב לכם. אז בואו נתחיל. טוב, תראו עד כמה דקאי. אז מה בעצם יש לנו ומה מיוחד במקלדת הזאת? בעצם זאת המקלדת שליטה הכי זולה שנייטיב אינסטרומנט ייצרה אי פעם. עכשיו, שלא תחשבו בגלל שהיא המקלדת הכי זולה בליין מוצרים של נייטיב אינסטרומנט, אז היא גם מרגישה זול. היא ממש ממש לא מרגישה זול, היא בנויה ממש טוב מחומרים איכותיים, והקלידים שלה, בחיים שלי לא ראיתי קלידים בטווח מחיר הזה שמרגישים כל כך טוב כמו המקלדת הזאת. אז היא מאוד קומפקטית, וזה אומר שאתם יכולים גם ללכת איתה לכל מקום. ה-M32 מצוידת בכמעט כל הפיצ'רים של האחיות הגדולות שלה. Complete Control A-Series ו-Complete Control S-Series MK2. בקיצור, אתם מקבלים פה הכל, וגם היא תומכת ב-NKS סטנדרט של Native Instrument. בקיצור, המקלדת הזאת היא ממש ממש שווה. בואו נראה קצת בירול, ואחר כך נראה איך עובדים איתה. אוקיי, אז על המסך אתם רואים כבר את Ableton Live 10 ואת Complete Control M32. אוקיי, אז בואו נעבור רגע על הכפתורים שיש לנו ועל הנובים, ומי שלא ראה את הסקירה שלי על ה-Complete Control S61, הלינק למעלה, הן מאוד מאוד דומות, המון פיצ'רים שיש במקלדת דגל שלהם, יש גם במקלדת הזאת, שזה ממש ממש מגניב. אז בחלק השמאלי יש לכם את כל כפתורי הטרנספורט, פליי, רקורד, סטופ, לופ, מטרונום וטמפו, בחלק העליון שישה כפתורים ששולטים ב-Complete Control לתוכנה, ובכמה פיצ'רים ב-DAW, פה יש לנו את כפתורי הפריסט, up, down, ימין ושמאל. היא מצוידת בשמונה נובים רגישי מגע כדי שנוכל לשנות את כל הפרמטרים. בחלק הימני יש לנו את הנוב הגדול שהוא עוזר לנו בבראוזינג, ושלושה כפתורים שזה הבראוז, פלאגין וטרק. תכף אני אראה לכם מה כל דבר עושה. ובחלק השמאלי התחתון יש לנו שתי כפתורים של אוקטבה, אוקטבה למעלה, אוקטבה למטה, ושתי סטריפים רגישי מגע לפיץ' ולמודוויל, וכמובן 32 קלידים. כמובן שה-M32 תומכת בכל ה-DAW ותומכת ב-NKS סטנדרט. כל כך פשוט לעבוד איתה ואינטואיטיבי. עכשיו אני אראה לכם איך בעצם עובדים איתה ועד כמה אינטואיטיבית. אז אוקיי, אם תסתכלו, אנחנו על Ableton Live, ואני נמצא בטרק, שהטרק אומר בעצם שהמודוויל כרגע משתלט לי על ה-DAW, ואני יכול לשנות ולעשות כל מה שאני רוצה עם המודוויל הזה. כמובן פליי, סטופ, יכול לחבות ולהפעיל את המטרונום, וכמובן כפתור הרקורד. אז בואו נלך רגע לפסנתר שלנו ובואו נתחיל. אז בואו נקליט עכשיו פסנתר. וסטופ וקווינטייז, והוא מיישר לי את זה לגריד. מדהים. עכשיו ניקח את המודוויל הצידה לצד שמאל. נעבור לערוץ השני שלנו, שזה בעצם טופים שפתחתי, ובואו נקליט טופים, נעבור לטרק מוד.
קווינטייז. מדהים. עכשיו אנחנו יכולים לבטל את המטרונום ונעבור לבאס שלנו. ונשמע. עכשיו אני יכול לשחק עם כל הפילטרים אם אני לוחץ על לחצן הפלאגין, ופה יש לי את כל בעצם הנובים. בוא נראה עם הקאט-אוף. כמובן שאני יכול להקליט על זה אוטומציה. עכשיו יש לנו סאונד כזה של בערך גיטרה. ניכנס לפלאגין מוד, ארפג'יאטור, ובואו נקליט. קווינטייז. בקיצור, בקלי קלות. אז זאת הייתה Complete Control M32, מקלדת מצוינת, היא מתאימה לכולם. גם למי שיש מקלדות גדולות ורוצה להיות נייד, היא גם מתאימה לו. אני ממש נהנה שיש לי מקלדת פה על השולחן, יש לי את ה-S61 בצד, אבל אני ממש נהנה שהיא פה ממש לידי. אם אני רוצה לעשות משהו קטן ביד אחת, בלי צורך להסתובב, לעשות את כל הדברים, יש לי אותה, בום, הכל עולה, הכל עובד, והיא כמובן מתפקדת עם כל המוצרים של Native Instrument, אז מה טוב. ולא רק זה, אתם יודעים שנייטיב אינסטרומנט אוהבים לפנק את הלקוחות שלהם, אז ביחד עם ה-M32 אתם מקבלים חבילת תוכנה מטורפת. אתם מקבלים את Ableton Live Lite, את התוכנה Machine Essential עם ים של סאונדים, כמובן את ה-Complete Control שתוכלו לשלוט בזה בצורה מושלמת, The Gentleman, הגרסה המלאה של הפסנתר המדהים של Native Instrument, את Monarch ו-Reactor Prism. אתם מקבלים גם הדמיה של פסנתר חשמלי Fender Rhodes, אם אני לא טועה קוראים לזה Scribe Mark 1, משהו כזה, כמובן את Complete Start שגם ככה ניתנת בחינם אבל שיהיה עוד, ומקבלים גם שובר של $25 הנחה לרכישה של כל מוצר של Native Instrument באתר שלהם בלבד. וזהו, אתם יכולים למצוא את M32 וכל ליין המוצרים של Native Instrument אצל קילומבו, יש להם שתי סניפים, אחד בתל אביב ואחד בחיפה, וכמובן אתם יכולים לרכוש גם באתר שלהם, כמו תמיד הלינקים בדיסקריפשן. וזהו, אז אם אהבתם, שברו את הלייק, ואם עד עכשיו לא לחצתם על כפתור הסאבסקרייב, זה הזמן ללחוץ על כפתור הסאבסקרייב ועל הפעמון לידו, שתקבלו נוטיפיקיישן כל פעם שאני מעלה וידאו חדש. וכמו תמיד, אנחנו ניפגש בפרק הבא. Peace!